חגיגה גדולה, אני חושב שזה אירוע יפה, גם האירוע עצמו וגם הקטע המקצועי שבו ארבע קבוצות נאבקות על אליפות תוך שבוע ימים. זה מאוד מרגש, וזה על לא עומדים בלחץ. זאת חוויה מטורפת לכל אחד, לבוא לפיינל פור, לזרוק בפיינל פור. המשחק האחרון של העונה הוא תמיד המשחק הלפני הראשון של העונה הבאה. שחקן העונה, לירו אליהו! בואו נעשה כבוד למאמן מכבי יחד, אבוני ושתוב, עופר מנוביץ'. שלוש נקודות. יש לנו באמת עונה נהדר של כדורסל, לעובדה שאשדוד מצליחה לעלות לגמר, לפאנל פור, היא באמת כיף מיוחד במינו.